השבוע בסדר חברתי. החלטת ממשלה להקמת יישוב יהודי על הריסות עתידיות של יישוב בדואי. אף אחד בעולם לא יכול לחתוך את הקשר הזה הדוק בינינו לבין האדמות שלנו. ארגוני נשים הגישו לממשלה תוכנית פעולה ליישום החלטת האום 1325. לעשות ג'נדר מיינסטרימינג אחד גדול, לאורך כל הדרך, מה שנקרא across the board. על השפה הצבאית שמחלחלת לשיח היומיומי שלנו. גם אם לא כולם עושים צבא, רוב הישראלים נחשפים לשפה הצבאית, והם הופכים להיות סוכנים שלה. כותרות מיליטריסטיות במרבית העיתונים ביחס להסכמים איראן. דיון במהלך סוף השבוע לשבירת המיתוסים בנוגע לפצצה גרעינית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. את השבוע פתחה הממשלה בישיבה חגיגית במדרשת שדה בוקר לרגל יום בן גוריון. בישיבה החליטה הממשלה על הקמת שני יישובים חדשים. חירן שיוקם על אדמת הכפר אום אל חירן בו מתגוררים 500 בדואים, והעיר כסיף המיועדת לחרדים. תושבי אום אל חירן תכננו מציאות אחרת לכפר שלהם, למרות שכבר קיבלו צווי פינוי. חלק מהתושבים פנו לבית המשפט העליון שטרם התכנס להכריע בסוגיה, אך הממשלה למרות זאת כבר החליטה. חשוב להדגיש, אום אל חירן יושב על ידי הממשל הצבאי בשנות ה-50 לאחר שפינה את התושבים מאדמותיהם המקוריות. עתה הם נמצאים תחת סכנת פינוי שנייה לטובת הקמת יישוב קהילתי יהודי חדש. בעת ישיבת הממשלה התקיימה הפגנת מחאה שקטה, במהלכה נעצרו שלושה. היום המדינה הולכת ומצהירה ביום של בן גוריון מלחמה נגד הבדואים בנגב על מנת לנשל אותנו מהאדמות. אף אחד בעולם לא יכול לחתוך את הקשר הזה הדוק בינינו, הבדואים, ילידי המקום, לבין האדמות שלנו. מפורום דו-קיום בנגב נמסר, החלטת הממשלה היא דוגמה בוטה למדיניות המרחבית המפלה שמקדמת הממשלה בנגב, מדיניות שמייצרת פערים חברתיים בין אזרחים יהודים לערבים. ומהחלטת הממשלה להחלטה 1325 של האום. בשנתיים האחרונות פועלים ארגוני נשים לקדם תוכנית פעולה כוללת אשר תהווה בסיס לתוכנית ממשלתית לשילוב נשים בכל מוקדי קבלת ההחלטות ובייחוד באלו העוסקים בסוגיות של ביטחון ושלום. ב-31 באוקטובר, 13 שנים בדיוק לאחר החלטת האום בעניין, השיקו הארגונים את התוכנית ליישום החלטת האום בישראל. יש לנו את המומחיות ואת הידע ואת הרצון לא רק לכתוב תוכנית פעולה כוללת, אלא לשים תשתית אחרת למושג הביטחון, להכניס לתוך תוכן של נשים שלום וביטחון, משהו אחר, כי מתוך זה יבוא השינוי. לתוכנית שהוצגה 5 יעדים, ייצוג שוויוני של נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה במוקדי קבלת ההחלטות, הטמעת ניתוח מגדרי בקבלת ההחלטות, הגנה על נשים מאלימות המופנית נגדן, מניעת סכסוכים אלימים ומיגור הגזענות, ולבסוף קידום תוכנית פעולה והטמעתה במשרדי הממשלה. האירוע שהתקיים בהשתתפות שרת המשפטים ציפי לבני ונושאי תפקידים מטעם האום והאיחוד האירופי, נחתם בפאנל של חברות כנסת. אני חושבת שחלק ממה שחזק בתוכנית הזאת, הוא בדיוק שהיא מדברת, היא מדברת על לפנות לקהלים חדשים ורבים. היא מדברת על פנייה לרוחב, בכל המקצועות, בכל מיני צמתים בחיים, אם בבתי ספר ואם לאורך השנים של הלימודים. התוכנית הזאת בעצם בדיוק מדברת על להכניס את התכנים המגדריים, אבל מה שהיא בעצם מציעה זה לעשות ג'נדר מיינסטרימינג אחד גדול לאורך כל הדרך, מה שנקרא across the board. אנחנו כחברות הכנסת, אני כפי שהכרתי את הפעילות המשותפת שלנו, אין ספק שיד ביד אנחנו כל הליכה חקיקה נקדם יחדיו. ומהרצון לשתף נשים בקבוצות מגוונות באוכלוסייה בשיח על ביטחון ושלום לאופן שאנחנו משוחחים על כך. הכתבה המרכזית במהדורה בוחנת כיצד השפה הצבאית מחלחלת לשיח היומיומי שלנו ומצביעה על ההשלכות של התופעה. לעתים קרובות עולה הטענה שהספורט בישראל נגוע באווירה אלימה שמשתקפת גם בקריאות האוהדים באצטדיונים. זה נכנס!
מורה דבואנס הכובש, כדור ענק של דוד רביבו. אבל האמת היא שהשיח האזרחי היומיומי בישראל כולו רווי בדימויים ובמטאפורות שמקורם בעולם הצבאי. למעשה, רבים מהמושגים האלה הפכו לחלק כל כך שגרתי מהשפה עד שהמקור הצבאי שלהם מתשתש לחלוטין. הצבא הוא בלב ההוויה הישראלית, הוא כמעט מגדיר של הישראל, אחד המגדירים המרכזיים של הישראליות. גם אם לא כולם עושים צבא, רוב הישראלים עוברים דרך הצבא בדרך זו או אחרת, הם נחשפים לצבא הצבאית והם הופכים להיות סוכנים שלה ומעבירים אותה הלאה. אנחנו מדברים על העובדה שיש מטאפורות צבאיות או ביטויים של כוחי מעולם המלחמה, זה קיים בכל השפות. אבל אם אנחנו מדברים על היכרות של יום-יום, של מה זה להיות חייל, שבישראל אפשר לפנות אל מישהו ולהגיד אתה שריונר, כן, זה מקבץ לתוך הרבה יותר משמעויות מאשר להגיד אתה תותח. כשאני אשאל אותך אם אתה בא היום לסרט, אם תענה לי כן, יאללה, בא לי, אחלה, זה הכל אזרחי. אם תענה לי חיובי, חיובי, זה צבא. ואין כן, אין חכמות. אני לא יודעת מה יצא מזה, אני פשוט יורה לכל הכיוונים. אם צריך, אנחנו נלחם על זה. איך הצלחת להשיג את זה? אתה אלוף. כרגיל מי שהשם זה השין גימל. ראיתי את המאמר שלך בארץ, חט חט. אני לא חושבת שיש לו סיכוי, הוא ממש טירון פוליטי. לדעתי הוא כבר מזמן על הכוונת שלהם. זה ברור שהם מתכוונים לקסטח את כל מה שקרה שם. כבר מזמן לא הייתי שבוזה כל כך. נראה לי שכולם צריכים להתגייס למאמץ. אה, זה באמת לא זמן. זה באמת לא שאלה עבודת. לדעתי הוא ממש לא מתאים. גם לאמצעי התקשורת יש חלק בכך. השימוש שעושים עיתונאים במטאפורות צבאיות ומלחמתיות במסגור של סיכון נושאים אזרחיים מנרמל אותן למעשה ותורם להפיכתן לחלק טבעי לכאורה מהשפה האזרחית. בסופו של דבר הדברים מתגלגלים לקרבות בתוך המפלגה. הזירה החדשה של אותה מתקפה ישנה, מתקפת החיוכים. ההשלכות של זה שבטווח הארוך הביטויים הצבאיים עוברים אזרוח. כי אנחנו משתמשים בהם גם רק כשיש אזרחים וכשאין אף חייל בסביבה. ההשלכה של זה היא שאנחנו מתחילים לתפוס את המציאות באופן שבו חייל תופס את היום-יום שלו, את המשימות שלו, את המטרות שלו, ומכאן שאנחנו יותר ויותר מקבלים את תפיסת העולם הצבאית בכללותה, שהיא בסופו של דבר תפיסת עולם שמקדמת את המשך הלחימה. מתקפת החיוכים צריך לומר עובדות. הפוליטיקה היא אחד מתחומי החיים שימצאו את השיח המיליטריסטי והוא נחלתם של שרים וחברי כנסת מכל הספקטרום הפוליטי. זה סיכול ממוקד, סיכול ממוקד, לאפשר, סיכול... אחים ואחיות שלי. אנחנו רואים שמילה כמו אחי מקבלת על ידי נפתלי בנט שרוצה מאוד להגדיל את הפרופיל שלו כמבטא את ה... ישראלי הלוחם, הוא משתמש בזה בשיח הפוליטי כממש כסיסמה ומהדהד בה היחס שלו לערכים צבאיים. לפעמים אנחנו הולכים ברחוב ואנחנו לא שמים לב לזה, אבל לעומת זאת אנחנו רואות שפה ממש בגן ילדים אנחנו רואים היבטים צבאיים כפעילות שמנסות להטיל ספק בתופעה הזאת, אנחנו צריכות קודם כל להביא אותה למודעות. למשל, אם אנחנו רוצות לדבר על להביא פעילות חדשות, אז לפעמים מתפלק לנו לגייס פעילות חדשות, ואז מהר אנחנו אומרות, רגע, אבל איזה עוד מילה בכלל אפשר להשתמש? בגלל שמתעסקים בצבאיות ובגלל שהצבאיות כל כך מקיפה אותנו, אין מנוס מזה שפתאום יעלו ביטויים צבאיים. השאלה אם זה מנותב לקמפיין בנושא שפה ומיליטריזם, כרגע לא. אבל אם ביטויים צבאיים הם בלתי נמנעים כשעוסקים בצבאיות, אולי זה שונה כשמדברים על שלום? ועל כן אנחנו צריכים סידורי ביטחון מאוד מוצקים כדי שנוכל להגן על השלום או להגן על עצמנו במידה שהשלום ייפרם. שהמושג שלום בעברית כל כך מטושטש, כל כך לא ברור, שהוא כמעט הופך למושג מלחמה. תחשוב למשל על צירופים כגון חייל של שלום. שלום של אמיצים, איסורי השלום, קורבנות השלום. זה גורם לנו להיות לא מסוגלים להבחין בין מלחמה לשלום, לפחות ברמה לשונית. וכמובן מהרמה הלשונית זה עובר למקומות אחרים, לרמה תודעתית, לרמה מושגית. בספורט, בתרבות, בפוליטיקה ובתקשורת אנחנו מדברים צבאית, או אפילו צהלית. האלימות, הצבאיות כל כך תבואות בשיח האזרחי בישראל שהביטויים שלהן הפכו לבנאליים.
אולי עיקר הבעיה בחשיבה במונחים צבאיים היא לא רק בכך שאנחנו מקבלים אותה כדבר נורמלי, אלא בכך שהיא חוסמת את היכולת שלנו לתפוס מציאות אחרת, אזרחית. גם בשבוע החולף המשיכו המילים לשרת את הדרמה המיליטנטית. הנה מקבץ כותרות מהימים האחרונים בסוגיית ההסכם של המעצמות מול איראן. מהכותרות עולה השאלה האם אנו לקראת הסכם או לקראת אימות. מתקפה תקשורתית, קנייה אמריקאית, מסלול ההתנגשות, אלו רק מקצת ההתבטאויות שהיו חלק מהקרב על ההסכם עם איראן. מהצרפתים שלפחות נלחמו ועד אובמה שהפקיר אותנו, התקשורת הישראלית לא מוותרת על מיליטנטיות בשחור אדום לבן, בשפה שממשיכה לשרת את מצב הרוח הלוחמני כאילו אין ברירה אחרת. האם ייתכן שאנחנו לא מסוגלים לקבל הישגים בהסכמה וחייבים להגיע אליהם רק דרך תקיפה צבאית? ולפני סיום ועדיין באותו הנושא. כשמדברים בישראל על נשק גרעיני, הדיון מתחיל ומשום מה גם מסתיים באיום האיראני. אנחנו יודעים שנשק גרעיני לא רק איום אסטרטגי, אלא גם איום אקולוגי, ובכל זאת אנו ממשיכים לראות בו רע הכרחי. האם נשק גרעיני באמת יכול להכריע מלחמה? האם הוא באמת יוצר הרתעה? איזה תוקף יש להצהרות של מדינאים שיעשו הכל כדי למנוע מלחמה גרעינית בעוד 298 מוסדות פיננסיים ברחבי העולם מושקעים במאות מיליארדי דולרים בתעשיית הגרעין? התנועה הישראלית נגד הגרעין מזמינה למפגש עם שלושה מומחים בינלאומיים שמציעים לפרק כמה מיתוסים ביחס לנשק הגרעיני. ב-16 בחודש בתל אביב וב-17 בחיפה. בהחלט מעניין. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.